היי, היום אני הולך ללמד אתכם להכין עוגה פחושה נפלאה עם תפוחים ושבבי פקן. עוגה טובה לכל ימות השנה וכמובן לפסח כי היא ללא גלוטן. חשוב לעקוב אחרי התהליך כדי לשלב נכון את החומרים כדי שתהיה לנו עוגה מוצלחת. בואו נתחיל. בשלב ראשון אנחנו נטפל בתפוחים. אם בחרתי תפוחים ירוקים, יסוג גרנד סמית, אני חוצה את התפוח לשניים. את מחצית התפוח אני מכניס למים ולימון. אנחנו לא רוצים שהתפוח ישחיר. מכל האביזרים שיש למעבד מזון, אני בחרתי להשתמש הפעם בפומפיה. אני מכניס את חצי התפוחים ישירות מהחלק הזה, פנימה, ומפעיל. זהו זה. את התפוחים אני מעביר לקערה, ממש כמו גפורים דקים. כדי לטפל באגוזי הפקן, אני משתמש בלאב שכזה. אותו אני מכניס למעבד המזון, וסוגר כמובן עם מכסה. מיד לאחר מכן, את אגוזי הפקן אני מכניס פנימה. יש לי פה כמות של ככוס. גם פה, על ידי מספר פולסים, אני יודע לשלוט בגודל הרצוי של אגוזי הפקן, שאותם אני אשלב בתוך העוגה. זה המרקם שאני רוצה לקבל, מרקם מעט גס, כדי שכל העוגה שלי תשתלב עם הטעמים והמרקמים. וזה הזמן לעבור להכנת המסה של העוגה. במיקסר יש לי משקל אינטגרלי. יש לי כ-175 גרם סוכר חום. הפעלה מספר שניות במהירות איטית. אני מכניס פנימה כ-200 גרם סוכר לבן. בשלב הזה אני מכניס פנימה ביצים 3 במספר, ואני לא מפריד אותם. להפך, אני מוסיף להם עוד 2 חלבונים. תוך כדי הפעלת המיקסר אני אוסיף ככוס אחת של שמן קנולה. זה הזמן שאני מוסיף את החומרים היבשים. מה שיש לי כאן זה קמח מנופה ללא גלוטן, אבקת אפייה, אבקת סודה לשתייה וקינמון. מחבר ביחד. זה השלב שאני מכניס פנימה את תערובת התפוחים ושברי אגוזי הפקן במהירות איטית. התערובת שלי מוכנה למזיגה לתבנית אפייה. מעט שמן, מזיגה לתוך התבנית. התערובת שלי נמזיגה לתוך התבנית, זה הזמן להכניס את העוגה לאפייה. אני אופה את העוגה בתוכנית אוטומטית והתנור יודע מתי לעצור. העוגה יצאה מן התנור, הצטננה כמחצית השעה, מעט משחררים. בדרך כלל אני מאתר את העוגה או באבקת סוכר או בתערובת מבריקה, תערובת של נפאז' כמו שזה נקרא. את התערובת הזאת ניתן לרכוש כמובן בחנויות מתמחות, תערובת שעושה את העוגה מעט מבריקה. יש לי פה אגוזי פקן לאתר. איזה יופי של עוגה נמוכה, אוורירית ותיאבון.